מדוע להסתפק בהמלצת הרופאים על ביקור חודשי בשדה התעופה כדי לראות מטוס ממריא דרך דמעה שקופה, אם אפשר לטוס ל-80, 70, 60 ימים במצטבר, ימי עבודה, וגם יש מי שיממן את זה. נשמע חלומי, הנה האנשים שחיים את החלום הזה. קבלו הצצה לאתר ועדת האתיקה של הכנסת. זאת רשימת הבקשות לאישורי נסיעה לחול שהגישו חברי הכנסת הנוכחית מאז השבעתה. תבחרו יעד והח"כים שלנו שם. רק שנתיים של כהונה, אבל האינפלציה בטיסות כבר ניכרת. כ-470 בקשות, וזה חברי כנסת בלבד. זה לא כולל סגני שרים ושרים, בעניינם יש נועל אחר, ואלה לא חופשות פרטיות ואפילו לא נסיעות במסגרת משלחות של הכנסת. כלומר, זה מה שהחבר'ה קוראים נסיעת עבודה. כנסים, הרצאות, במימון ארגונים שונים או גופים זרים. אלי ציפורי מהעיתון גלובס עוקב אחרי הרשימה הזאת כבר כמה שנים, והוא מנתח ומביא את שיאני הטיסות מקרב חברי הכנסת רק במהלך השנתיים האחרונות. הבדיקה בגלובס מצאה כי השיאנית היא חברת הכנסת ציפי לבני, שבילתה בחול במהלך השנתיים האחרונות לא פחות מ-81 יום, ויצאה לחול לא פחות מ-22 פעמים. אחריה, מנו טרכטנברג מהמחנת, שרן אסכל מהליכוד, אחמד טיבי מהמשותפת, מרב מיכאלי ומיכל בירן, שתיהן מהמחנה הציוני. בגלובס מצאו שמתוך 21 שיאני הטיסות לחול בכנסת ה-20, 15 הם חברי כנסת מהאופוזיציה. לפעמים, כותב אלי ציפורי בגלובס, לפעמים מי שהם מעידים על עצמם כחברתיים, כסוציאל דמוקרטיים, הם הקפיטליסטים הכי גרועים והנהנתנים הכי בולטים. עונת הקיץ זאת הזדמנות נפלאה להתבונן ברשימה הזו, ואולי גם להזכיר כמה טיפים חשובים למי שעושים לילות כימים בין שדות התעופה כמשרתי ציבור מסורים. הוסיפו תמיכה לשקע המותני בגב התחתון. ותמיכה לצוואר בשעת המנוחה. לא לשכוח להזיז מדי פעם את כפות הידיים, הרגליים והכתפיים. לא לשכוח להזיז את כפות הידיים, הרגליים והכתפיים. הרצאות, פגישות, הרבה הסברים יש לחברי הכנסת על הנסיעות התכופות. כולן אגב, אין לנו ספק, כולן, אבל תמיד הן נסיעות נחוצות. הרשימה הארוכה הזאת באתר ועדת האתיקה של הכנסת היא כלי הבקרה כמעט יחיד שלנו על חגיגת הטיסות. גם האישור של ועדת האתיקה מתייחס רק להיבטים האתיים של מימון הנסיעה על פי הכללים שקבע הכנסת. התוכן והנחיצות של סוכנות הנסיעות החינמית הזאת מונחים לשיקול דעתם הבלעדית של לבחרנו הנוסעים המתמידים. אוהבים לקרוא? כדאי למצוא זווית נוחה לקריאה בגובה העיניים. חשוב לזכור כי ספר טוב עדיף על ספר טוב פחות. ולא לשכוח לנצל כל קימה להתמתחות קלה. כן, התמתחות. בעיקר התמתחות לקראת מחר. מחר הוא היום העמוס בנתב"ג, ותקדישו להם כמה דקות של מחשבה לאנשים האלה. אתם שטסים פעם בשנה או מקסימום פעמיים בשנה. תחשבו על חברי הכנסת עם 24, 18 או 10 טיסות. כמה קטנה ופשוטה ההתלבטות שלכם מול רשימת הדילים, וכמה קשה ומייסרת ההתלבטות שלהם מול רשימת המזמינים, המממנים והיעדים. טיסה נעימה.